חל ביום א', אפשר להסתפר ולהתגלח כבר ביום שישי. כן, כך כותב הרמ"א, כי שבת הוא יותר חשוב כמובן מאשר ל"ג בעומר. אז אם כבר אתה מתגלח בל"ג בעומר, תתגלח יום שישי לכל שבת. וככה הלכה לאשכנזים, אבל לא הספרדים, כי הספרדים הם אלה לא מתגלחים בל"ג בעומר, אלא בל"ד בעומר. זה לא אומר שהספרדים אסור לשמוח בל"ג בעומר. העומר נגמר בל"ד, בל"ג זה הופעה של אור באמצע. האם נכון? יום ראשון בלילה. לא מוצאי שבת, כי זה גורם חילול שבת, כל ההכנות. האם אפשר לעשות הילולה מוצאי שבת? תראה, יש שני צדדים. צד אחד, אנחנו בישיבה ודאי לא נחלל שבת. אבל הרבנות נתנה הוראה כוללת, אז לא נתחכם יותר מהם. אני כבר לא זוכר מה היה כאן בשנים הקודמות. סיכום, לשאול את הרבנים. האם יש איסור נגיעה באישה זקנה? למשל, עזרתי לאישה זקנה והיא חיבקה אותי בגלל שעזרתי לה, והאם יש ייחוד אם אני עוזר לה ואין אף אחד שיעזור לה? ודאי שיש איסור נגיעה גם אם מישהו זקן או זקנה. אבל כמובן, יש הבדל בין נגיעה של חיבה ונגיעה שינה של חיבה. נגיעה של חיבה היא אסורה. נגיעה שינה של חיבה היא מגונה. ולכן היא מותרת לצורך, כגון רופא, שזה לצורך, אז זה לא מגונה. או אישה זקנה שצריך לעבור את הכביש, זה לא מגונה, ולכן מותר. אבל חיבוק זה נגיעה של חיבה, זה ודאי אסור. אז לעזור לאישה זקנה זה בסדר, אבל אם היא מחבקת, ודאי צריך לחמוק מזה בחוכמה. נעלבת, לא נעלבת. על פי רוב אנשים אומרים, סליחה, אני שומר את זה לאשתי. זה אמירה רומנטית. אומנם היא זקנה, אבל אתה לא זקן. אני מחבקת אותך. אם היא נפלה ברחוב ואין אף אחד לעזור, ודאי תעזור. אפילו במסכת סוטה דף כף או כף א', חסיד שוטה, אישה טובעת בנהר, זה לא צנוע לחלץ אותה.
מעריץ אלון, שוט מעריץ אלון, שהיה רופא. והאישה, הוא רצה שיש לה את הדופק, אז היא משכה את השרבול, היא הייתה צנועה. אמר רגע, הביא שתי לבנים כדי שיהיה סופר צנוע, כמובן, בתור ביקורת. יש גם ייחוד עם אישה זקנה, לא חילקו. לכן, צריך להשאיר את הדלת פתוחה, או לבקש ממישהו שייכנס כל רגע. יש שמתירים, אם יש מצלמות וכולו, אבל רוב הפוסקים לא התירו בגלל המצלמות. הלאה. מה? מה שתראו חלק מהפוסקים זה רק אישה זקנה על בפרות, או בכל אישה? כל אישה. אפק. זקנה וקל וחומר. אנשים בזמן האחרון מדברים הרבה על מר שושני, שעליו סרט תחקיר וכו'. מי זה מר שושני? מי שלא שמע לא הפסיד כלום. אדם מוזר ש... עכשיו היה סרט, אמרו לי, שהחוקר מיכאל גרינשפן, 10 שנים הוא עשה מחקר עליו, אבל הוא למד במכון מאיר, הוא צרפתי, הוא למד במכון מאיר, והרבה הרבה שנים. ושם השיעורים שלי, וכולו. ולפני הרבה שנים הוא שאל אותי אם אני יודע דברים על שושני. אמרתי שום דבר, אבל כשהיה בירושלים, הוא התגורר אצל השכנים של אמא שלי, שוובר. תשאל את שוובר. שוובר סיפרו לי כמה פעמים. הגיע לשוובר. רכש את אמונו של שוובר, ושוובר נתן לו את כתבי היד של שושני. האדם הזה שושני, סיכום בארבע מילים, גאון, שיגאון, ללא שיטה. הרב, הרבה אנשים התפעלו מגאונותו, כגון הסופר אלי ויזל, כגון הרב יהודה ליאון אשכנזי המכונה מניטו, כגון פרופסור רוזנברג ששכחתי שם הפרטי שלו, שלמד אצלו שנים שנים, אבל הוא לא אמר כלום. כל האנשים האלה שואלים אותם מה הוא אמר. הוא לא אמר כלום, אבל הכלום הזה הוא אמר יפה. קסם את האנשים. לא זוכר, ידע 30 שפות, ידע הכל. הרב אשכנזי אמר עליו, אומרים שהוא 50% גאון. 50% שיגאון, לא נכון. הוא 100% גאון, 100% שיגאון. היה הולך לבוש עם סמרטוטים קרועים. מזוודה שלו מלאה בלגן ולכלוך. היה עובר ממקום למקום. יש שטוענים שהוא הלל פרלמן. שיש אליו איגרת של הרב קוק. כי התמונה של הלל פרלמן דומה לתמונה שלו. הסיכוי לא סביר. זה לא...
יש איגרת של הרב קוק, מלא שבחים וכולו. הרב קוק לא היה כותב שבחים לאדם משונה כזה. גם כשהוא מזכיר את הרב קוק, הוא אומר קוק. אז אם למדת בישיבת מרכז הרב, מה אתה קורא לו קוק? אולי אחר כך שינה דעתו, לא יודע. הסיכוי שזה הלל פרלמן הוא חלש מאוד. איך קראו לו? לא יודעים. שושני, בן שושן. יש אמרו שהוא מצפון אפריקה, לא זוכר איפה, ממרוקו. יש אומרים לו הוא מליטא, כי הוא דיבר במבטא ליטאי. יש אומרים לו, הוא ממרוקו ולמד בישיבות ליטא. הקיצור, הוא לא רצה אף פעם לומר מה שמו ומי הוא. פעם הוא נעצר על ידי הנאצים. הוא אמר, אני לא יהודי. ראו שיש לו ברית מילה. אני מוסלמי. אתה מוסלמי? כן. תבדוקו אותי. תזמינו את הקאדי של פריז. דיברו שעה, יצא הקאדי, אמר, בחיים שלי לא למדתי כל כך הרבה. הוא יצטרך לרמות אותו שהוא מוסלמי. זה משונה, הבן אדם הזה. הרב יהודה ליאון אשכנזי לקח אותו ללמד בבית הספר לסטודנטים שהוא הקים, בית ספר לתורה וזה, כי הוא היה נורא מושך אנשים, כריסמטי, אומר דברים. הוא אמר על כל פסוק, אין 70 פירושים. לא זוכר מה הוא אמר. 24,000 פירושים. פשט רש, רמז סוד, כפול 70, כבוד הבא. היה אוכל על מה? כפול 4, כפול 60 ריבו, יש לכל אחד. כפול 4, כפול 60 ריבו, 2,400,000. היה נותן שיעור 3 שעות על פסוק אחד. פירוש כזה, כזה, כזה. בסוף הרב יהודה ליאון אשכנזי זרק אותו, כי הוא אמר דברים יותר מדי מוזרים. וגם פרופסור אלי ויזל, פרס נובל, לא יודע במה, גם אמר, אני מפסיק איתו, אחרת הוא יערוס אצלי את הכל. כי כל דבר שאמרת, הוא יכול לומר להפך. זה נטייה של הפילוסופיה הצרפתית המודרנית. דקונסטרוקציוניזם, כלומר הריסה. כל דבר שאתה אומר, לומר להפך. בהתחלה האמריקאים זלזלו בזה, קראו לזה French philosophy, ואחר גם הם נתפסו. אין שום דבר מוחלט. כמובן, מזה נולד אחר כך הפוסט-מודרניזם. הדקונסטרוקציוניזם, אגב, זה יהודי, מצפון אפריקה, צרפתי, שם דרידה. הקיצור, אז גילו את הכתבים שלו. הכתבים שלו. זה אלפי דפים. אותיות קטנות, לא מבינים כלום. לפנים, ראיתי פעם צילום, ציורים גיאומטריים, אלגברה, תנ"ך, זה הכל. סלט אחד גדול, מנושא לנושא. הוא לא רוצה לומר שמו, הוא הסתיר את ישותו. זהו, לא יודע למה מדברים עליו כל כך הרבה בזמן האחרון. הרבה מחקרים על ימין ועל שמאל, וסרטים עליו, ורעיונות עליו. אין שם כלום. אז הכתבים שלו נמסרו לאוניברסיטה בירושלים, והם חוקרים. נו, אז בואו. מה? מה הוא אומר? מה? כלום. אחד אמר לי, יש אומרים
שהרבי מלובביץ' למד אצלו. זה אני לא מאמין. יכול להיות שהרבי מלובביץ' נפגש איתו ודיברו. לא מאמין שהרבי מלובביץ' למד אצל אדם כזה. אז יש להם הוכחות. כי יש רעיון שאמר הרבי מלובביץ' והמקור אצלו. ויהרוג משה את המצרי, את המצרי שבו, אמר רבי לובביץ', והמקור זה שושני. כלומר, משה רבינו היה חצוי. הוא עברי, הוא מצרי. הוא היה נסיך מצרים. אז הוא התלבט. ובסוף החליט שהוא עברי והרג את המצרי שבו. גם הרב יהודה ליאון אשכנזי אומר את זה. וגם היה רם בישיבה לפני שנולדתם, שהיה בא כל יום שישי ללמד פה, והוא אמר את זה. אמרתי לו, מהיום אתה לא מלמד יותר בישיבה. אי אפשר לומר דברים כאלה על משה רבינו. אחר כך, ברוך הצהריים, נתתי שיעורים על הנושא הזה, 7-8 שיעורים. אחר כך הם תומצתו בספר מדוע לא יראתם לדבר בעבדי במשה. הרב צבי אמר, תראה, זה פוגע, עריכה חוזרת, וזה נמצא בסוף הספר נסיכי אדם. מה? כל זה שמישהו לא יעיז לומר על משה רבינו. משה רבינו הקדוש מבטן, והבית התמלא אורה. איך אפשר לומר דברים כאלה על משה רבינו? אפשר לומר על דבר האנשים אחרים, התנגדות. אבל לא על משה רבינו. אפשר לומר. אז יכול להיות. זה רעיון מוזר. אבל שושני, בנות מוזרים. שושני, בן שושם, מרדכי בן שושן. הוא לא רצה לומר משהו, לא רצה לומר כלום. גאון מוזר שהסתובב בכל המדינות. אין מה להוציא ממנו. אם הדבר הזה כזה תמוע, אז איך זה שהרבי מלובביץ' אמר דבר כזה? אמרתי שלא ייתכן שהרבי מלובביץ' למד ממנו. אלא הרעיון הזה, קבל את האמת במי שאמרה. רבי מובד שחריט, שזה רעיון טוב. איך? איך? לא יודע, תשאל את הרבי מלובד, מה אתה שואל אותי? עכשיו אנחנו נתחיל לבדוק כל מה שחבד אמרו, שהרבי הוא המשיח ושהרבי לא מת, נו באמת. חב"ד, אנשים גדולים, קדושים, טהורים, אבל לא חייבים לחתום על כל מילה שהם אומרים. כולל שאין מצווה להעביר עם ישראל לארץ ישראל. איך הוא אומר דבר כזה? שאלה טובה. יצאת מן הגלות לא ברצונך, ולא תחזור לגלות אלא על ידי משיח. אסור לעלות. בודד, כן, לא כלל ישראל. איך הוא אומר דברים כאלה? אנחנו לא מבינים, אנחנו לא אחראים על כל מה שהוא אומר. תלמד הדברים הטובים שהוא אומר, והדברים הלא מובנים, אל תלמד. ביקרתי פעם ב-770, ככה זה נקרא? 770. הייתי שם. והם מאוד כיבדו אותי, וצילמו, ופיזרו, כאילו הפכתי לרבדני. כיבדו אותי כי הסבא רבא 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 שלי, זה אדמור מלוצק, תלמידו הגדול של המגיד ממזריץ' ורבו של הרב הראשון מבלץ, רב יסח, יסקר, דוב מבלץ. טוב, נו. הוא ערך את הספר מגיד הרב יעקב של המגיד זה מזרץ.
או, כיבדו אותי. פעם היה תלמיד, רצה ללמוד בשבת מרכז הרב. אמר המזכיר, שמעון, המכונה רב שמעון, הרב ציודה, התלמיד הזה, הסבא שלו זה האדמו"ר הזה. כן, אבל מה הוא? וגם האבא שלו למד את זה, מה הוא? אבל הסבא רבא שלו היה רב של מה הוא? הוא לא התרגש הרבה מהייחוס, אין הייחוס. לי אישית יש ייחוס גדול מאוד. אברהם אבינו. וגם יצחק אבינו, וגם יעקב אבינו, וגם אהרון הכהן. פעם איש ששייך לאצולה דיבר עם אבא שלי, ותוך כדי דיבור הוא תמיד הזיז את היד כדי שהוא יראה את הטבעת עם הסלם, סמל האצילותי. בסוף אבא שלי אמר לו, אני שייך לאצולה יותר גדולה. מי? אהרון הכהן. אז הוא סתם את הפה. טוב, כן. אסור לאדם להגיד על עצמו שהוא לא יהודי. כן. כתוב בשולחן ערוך שאסור לאדם בגזרת השמד לומר שהוא לא יהודי. אז איך הוא אמר דבר כזה? אני מבין שזה היה נקודתי, ולא שהוא פרסם כל הזמן שהוא לא יהודי. שם מדובר בשולחן ארוך, יורה דעה, סירות נפש, קופנות זין, אסור לומר שהוא לא יהודי. אבל מותר להתחפש וכולו. עכשיו היהודים מחוץ לארץ, בהרבה ערים, הולכים ברחוב בלי כיפה, בלי מגן דוד. הורידו את המזוזות מהבתים. הם לא אומרים שהם לא יהודים, אבל הם מוחקים את הסממנים. תוקפים אותם. מסקנה? לעלות לארץ. אומנם גם פה יש שרות, אבל לא עד כדי כך. שיר, מקווה שאני אמצא, שיר רבי יהודה הלוי, תוך תשובה לאיש שהוכיחו על לכתו לארץ הקודש. רבי יהודה הלוי אמר לו שהוא עולה לארץ, אז מישהו נתן לו על הראש. אז הוא כתב אליו שיר. היש לנו במזרח או במערב מקום תקווה, נהי עליו בטוחים. אבל הארץ אשר מלאה שערים, לנגדם שערי שחר, כשמיים פתוחים. כהר סיני וכרמל ובית אל ובתי הנביאים והשלוחים, וכיסאות כהני כיסא השם, וכיסאות המלכים המשוחים, ולנו וכו'. קיצור, שם זה לא בטוח. מה השעה? איך אפשר להסביר שיש גדולי ישראל שאומרים כאילו לעלות לארץ, וכאילו אומרים לעבור? שמחים כאילו כפוך, כאילו, כולם כאילו גדולי ישראל וענקים בתורה ו... אתה שואל איך יש מחלוקות בין הרבנים? במשנה, במשנה. בסוגיה כזאת... לא, במשנה. אז הרמב״ם מסביר להקדמתו למשנה. הרי הכל מסיני. אז איך יש מחלוקות? הוא אומר, הדברים שקיבלנו
במסורת מדויקת. אין מחלוקות. המחלוקות הן על בעיות חדשות. ובעיות חדשות נידונות על פי ניתוחים שכליים שונים. וכיוון שכל אחד יש לו שכל אחר, אז הוא מגיע למסקנות אחרות. כל הרבנים מסכימים שצריך לגור בארץ ישראל וזה ארצנו וזה וזה. אבל אולי לא עכשיו, אולי אחר כך, אולי לא בתנאים האלה. זה שיטת הרמב״ם להסביר את המחלוקות. אבל הרש"י משאנץ בתחילת מסכת עדויות אומר שהמחלוקות באות ממשה מסיני. זה גם ירושלמי. כל הלכה שהשם לימד את משה רבינו, לימד אותו את שני הצדדים. איזה שני צדדים הירושלמי? מ"ט פנים טהור, מ"ט פנים טמא, מ"ט פנים מותר, מ"ט אסור. 49 נימוקים שמותר, הרבה שהוא אסור. אמר משה רבינו, מה נעשה? אמר לו, השם, על פי הרוב. רוב מתירים, מתירים. מזה אנחנו מבינים שכשיש מחלוקות בין הרבנים, יש פנים לכאן ולכאן. אלו ואלו דברי אלוקים וחיים. יכול להיות לפעמים טעות גמורה. כמו שמזכיר הרב"ד, על רבנים שאמרו שהכשרות יש לו גוף. אולי יש? אין. בזה אין מה לדון. יכול להיות, טעות. אבל המחלוקות שבגמרא וכולו, יש פנים לכאן ולכאן. הפסיקה מכרעת מה הפן הכי חשוב, הכי כבד, מהכי הרבה נימוקים, על פי כללי פסיקה, שגם מבוארים בסוף אורות התורה, בקונטרסט שאחר תשמע. איך? הוא מביא שם הרבה כללי פסיקה. שאלה, מה הנימוק ששוקל הכי הרבה? הרב סעודה נשאל, למה יש חרדים נגד המדינה? תשובה, חסרות סיבות? אז יש סיבות להיות נגד המדינה, יש סיבות להיות בעד, הסיבות בעד הרבה יותר מכריעות מהסיבות נגד. מי שלא מבין את זה לא יתחתן, כי הוא לא ימצא בחורה עם כל המעלות. אבל הוא שוקל מעלות, חסכונות. מישהו שאל אותי, מה אני עושה? אישי מתעצבן, אני מעצבן את אשתי. אמרתי לו שפעם בן אדם אמר, אשתי חסר לבורג. אמר הרב, נכון, ולך חסר גם בורג, גם אום. טוב, עד כאן.